פיל לבן ענקי בחדר. כך כינתה חברת הכנסת שלי יחימוביץ' את מונופול הגז הטבעי, והיא טוענת שכל הנושאים ונותנים הקואליציונים מתעלמים מהנושא הזה. והשאלה היא האם באמת המלחמות על קצבאות ומעם אפס הן כלום לעומת מה שיגזל מהציבור בגלל כניעה למונופול הגז הטבעי. שלום שלי. שלום גדי. מה הבעיה? אני שומע שמנסים להגיע לאיזושהי פשרה, ומנסים באמת להקטין את עוצמתו של המונופול הזה, ולקחת מתשובה ושותפיו חלק ממאגרי הגז. מה הבעיה? הבעיה היא שיש מונופול ענקי ששולט על כל אוצרות הגז של מדינת ישראל, קובע מחירים מטורפים, משפיע על יוקר המחיה, משפיע על התעשייה, משפיע על התעסוקה, משפיע על העצמאות האנרגטית, משפיע על הכנסות המדינה, הכל בידיים של נובל ושל תשובה. הממונה על ההגבלים העסקיים הודיע שהוא לא ייתן להם פטור מהסדר כובל, כלומר שהוא דורש מהם לפרק את המונופול. הוקמה ועדת שרים בעיצומן של בחירות. ועדת השרים הגישה מתווה שיש בו אלמנט של פירוק המונופול, מאוד חלש, מאוד דרדלה, אבל בכל זאת ניסיון. ועכשיו, עכשיו ממש יומיים לפני השבעת הממשלה, היא חוזרת בה אפילו מאותו הסדר עלוב, ובעצם פותחת את הכל ומקבעת מונופול. את משוכנעת שהם לא הולכים קדימה עם העניין, כחלון ודרי וכל מי שלא יהיה מעורב בזה? תראה, אני עוקבת בעניין אחרי המסע ומתן הקואליציוני. אני חייבת לומר בהגינות שיש סעיפים שהוסכם עליהם, שגם מהאופוזיציה אני מתכוונת לתמוך בהם, כמו למשל העלאת קצבאות ילדים, כמו הפיקוח על... אבל זה פינץ לעומת הגז. נכון, זה העניין. מדובר באמת פשוט בכסף קטן. העניין הזה של מונופול הגז, שהס מלהזכיר אותו, זה לא פיל בחדר, זה ממוטה בחדר, שאף אחד לא מדבר עליו. ואת לא סומכת עליהם שהם ייכנסו בעניין הזה? לא על כחלון ולא על נתניהו ולא על כל מי שיהיה מעורב? על נתניהו אני בוודאי לא סומכת, אבל אני בוודאי רוצה לקוות שהשותפים החברתיים שלו, ואני לא אומרת את זה בציניות בכלל, אני בונה עליהם. בתחום הזה הלך עלינו או שיש עוד מה לעשות? אף פעם לא הלך עלינו, מאבק למטרה צודקת הוא מאבק שצריך לנהל אותו, ולכן הציבור כאן הוא נורא נורא משמעותי, כי מתברר שנציגי הציבור פשוט לא שמים עליו. אשרי המאמין, תודה, המאמינה במקרה הזה. לילה טוב.